אהלן, אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו בעצם עושים עיסוי ללחיים וכמובן לקו הלסת. העיסויים האלה לא נועדו למי שיש מילואים בפנים, רק מי שאין להם מילואים בפנים יכול לעשות את העיסויים האלו, מאחר שבעצם המילוי שלכם יכול לנדוד לאזורים אחרים ואתם יכולים לעוות את הפנים. לכן אלו עיסויים שנועדו רק למי שאין מילואים בפנים. מה שאני ממליצה למרוח על האור, לפני שאנחנו עושים עיסוי לאור הפנים, זה או סרום סתיו, אבל כל סרום עונה יעשה את העבודה, יש לי פה סרום קיץ, אוקיי? כל סרום עונה יעשה את העבודה, החיכוך הוא הכי נכון בשביל עיסויים. וגם באותה הזדמנות הוא גם מזין את האור בצורה מצוינת. אז אני קודם כל מרחת בעצם את הסרום, המקרה הזה סרום קיץ, אני בדרך כלל כן יוריד תכשיטים על מנת לעשות את כל האזור כולו, אבל מאחר שאני מתמקדת רק בשתי אלו, אני אשאיר את התכשיטים במקרה הזה, אבל מי שככה לוקחת את הזמן ורוצה עיסוי על כל האזור, אז פשוט עדיף בלי תכשיטים. אפשר לעשות את העיסוי הזה עם כל דבר, אפשר לעשות אותו עם האצבעות, אפשר לעשות אותו אפילו עם מסקרה, אוקיי? רק בגלל האחיזה שלו, וכמובן עם אבן גיישה. למי שרכשה בעבר יכולה להשתמש כמובן, או שקנתה את זה מאיזשהו מקום מסוים ויש לה את זה, או שיכולה להשיג את זה, מצוין. אני כבר מוכרת את זה באתר, אי אפשר להשיג את זה באורגני, אבל למי שיש, אז אפשר להשתמש בזה, אפשר להשתמש בזה, אפשר להשתמש באלו. אז מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות, אני כבר, יש לי פה הדמויות, כבר התחלתי את העיסוי ואז הזכרתי שאולי אני אעשה לכם סרטון ואראה לכם הדרכה בעצם איך אתם גם יכולים לעשות את זה. אז בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות, עם היד הנגדית אנחנו מביאים אותה לכאן ומרימים את כל האור לגמרי. בעצם מה שקורה, הלחי שלנו, אפילו שהיא נופלת במילימטר או שתיים, בגלל המשקל שלה, יוצרת בעצם את העומק הזה, אוקיי? ואוטומטית תראו מה קורה לפנים, אוקיי? אתם שמים לב, בשנייה אנחנו נראים קצת יותר מבוגרים, שאין דבר, אין שום דבר רע בזה, זה מאוד יפה, אבל מי שרוצה לתחזק, אז יכולה לעשות את העיסויים האלה, שזה יכול בעצם ככה למשוך לה קצת יותר זמן. אז בעצם המילימטרים הספורים האלו, שהלחי, הקובץ של הלחי נופל, אוקיי? בגלל כוח המשיכה, אז בעצם מה שקורה, נוצר הקמת הזה, אוקיי? בנוסף שגם האור שלנו מתכווץ כלפי האף. ראיתי לכם איך אנחנו בעצם יוצרים קרית על מנת לישון שלא יהיה לחץ על אור, שזה גם מונע את הקמתים האלו, אוקיי? גם מונע מהלחי ליפול חזק יותר, אוקיי? אבל אנחנו רוצים גם לעשות עיסוי, לתחזק אותה, שהלחי תישאר במקום שלה. יש אפשרות בעצם לתרגילי יוגה על מנת לחזק את השרירים של הלחיים, שאת זה אני לא אראה עכשיו, אני אראה בעצם עיסוי. וכמובן, יש לנו את קו הלסת, שבעצם כאשר יש לנו את כוח המשיכה שזה נופל, זה נופל אחריו בגלל המשקל, ומה שקורה, בדרך כלל אתם תראו נשים, או שלכם בעצמכם, יש כבר כאן, הקו הלסת הוא לא ישר וחלק, אתם תראו בעצם שנוצרה גבשושית, יש פה ירידה, כמו זה נקרא בולדוג, אוקיי? פני בולדוג, אוקיי? זה מין ירידה כזה של שומן באזור הזה, ומה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים בעצם לתחזק את כל האזור, אוקיי? את כל האזור הזה, על מנת לגרום לו להיות מתוח, ולכמה שיותר שהשומן לא ייפול ויתן לנו את המראה הנפול בפנים. אז בעצם אנחנו לוקחים את את היד הנגדית, אנחנו מרימים את כל האור למעלה, אוקיי? זה התוצאה שאנחנו רוצים, אוקיי? זה מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים קו לסת חלק וישר, אנחנו רוצים שהלחי תחזור למקום שלה, כי אנחנו רוצים שכל האור, כל השרירים יעמדו במקום, שהשומן לא ייפול, ובעצם מנת לעשות את זה, אנחנו צריכים לעשות עיסויים חזקים מאוד, בנוסף גם תרגילים במינונים גבוהים מאוד של תחזוקה של כל השרירים האלו. אז מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו מרימים את כל האזור הזה, אוקיי? אנחנו קודם כל מרגישים פה, אוקיי? את החיבור, איפה בדיוק השומן מתחבר, איפה הוא מתחיל, איפה הגובה, כי יש פה, אתם רואים, יש פה את הגובה הזה, אנחנו רוצים להרגיש את הגובה הזה, אוקיי? וברגע שיש לנו את הנקודת גובה, אוקיי? אז אנחנו מתחילים בלחיצה חזקה, אוקיי? לחיצה חזקה, אתם שמים לב? אוקיי, זה בעצם הלחי שלכם שהייתה בצעירות שלכם
במקום שלה, וכרגע היא נפלה לכאן. אז קודם כל אנחנו מודעים ללחי שנפלה, אוקיי? אנחנו יודעים שהיא נפלה, הנה הלחי, זאת היא הלחי, אתם יכולים פשוט להכיר אותה ולראות נעים מאוד לחי, הנה היא פה, אוקיי? ואנחנו רוצים פשוט לעזור לה לחזור למקום שלה. יש אנשים שפשוט עושים חומצה הלורנית ופשוט שמים פה לחי, אוקיי? מוסיפים על השריר עוד מילוי, אוקיי? לכן כדאי לא לעשות את העיסויים האלו, אוקיי? אוי ואבוי לכם, כי הלחי שלכם יכולה פשוט להגיע לפה או לפה או לפה. אנחנו לא רוצים להתעסק עם עיסויים כאשר יש לנו מילויים בפנים, אוקיי? אז אנחנו בעצם, מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים להרים את הלסת, את הלחי למעלה, אוקיי? אנחנו מרימים אותה למעלה, ואנחנו פשוט שמים לב, מעשים אותה בצורה כזאת, אוקיי? אנחנו מעשים אותה בצורה כזאת. זה אמור לכאב לכם, אוקיי? זה אמור להיות כואב. אתם שמים לב שזה אדום, זה אמור לכאב לכם. וזה סימן שזה עובד. הרגע שזה כואב, זה עובד. אוקיי? ואז לאט לאט אנחנו בעצם ממשיכים לעלות עוד למעלה. אוקיי? עוד למעלה, אוקיי? בצורה כזאת, עוד למעלה. אוספים את כל האור עד שאנחנו מגיעים לאזור הזה. אוקיי? וכאן אנחנו בעצם הולכים מאחורי האוזן. אוקיי? מאחורי האוזן. לחיצה חזקה. כי פה אנחנו כבר מתעסקים בעיסוי לימפומי. ואנחנו בעצם לוחצים על כל האזור הזה בצורה כזאת עד למטה. אוקיי? אם ברגע שלנו לא הייתה תכשיטים, אז פשוט הלחיצה הייתה עד לכאן. בסדר? אז בעצם אנחנו, אני לא יכולה פשוט להוריד את התכשיטים בגלל הציפורניים, ואין מי שיעזור לי להוריד את זה כרגע, אז בגלל זה אני נתקוע איתם פה, ואנחנו נמשיך את העיסוי עד לכאן. אוקיי? אז בעצם בצורה כזאת עד לכאן. אוקיי, העיסוי הלימפומי מאוד מאוד חשוב להצהרת האור, אוקיי? אנחנו כל הזמן רוצים שיהיה בעצם ניקוז לימפומי באזור הזה, ולכן אני ממליצה להמשיך את העיסוי בצורה כזאת, אוקיי? ופשוט תעשו את זה לפחות איזה 5-10 דקות תשקיעו באור הפנים שלכם, וכמובן בצד השני, אוקיי? אני אראה לכם פה את הגינה בחוץ, תראו איזה יפה. אוקיי, אז אנחנו פה נמשיך, רגע. וואי, זה כואב, זה ממש כואב. וירידה. אוקיי, עד למטה. זה בעצם, זה כרגע לגבי הלחיים, אוקיי? למי שאין את הגישה, עם הידיים שלנו, אני מגיעה בצורה כזאת, אוקיי? כמה שיותר, וואי, איזה כואב זה. כמה שיותר, להרים את זה, ו... אוקיי? Okay. עם האצבעות בצורה כזאת, עד הסוף. אוקיי? Okay. אפשר או בצורה כזאת, או בצורה כזאת, או בצורה כזאת. וכך. ואני אראה עכשיו גם למי שרוצה לעשות את זה, אם פשוט עם איזה עט כזה או מסקרה. אוקיי. Okay. פה כדאי כבר עם האצבעות. לגבי קו הלסת. קו הלסת, בעצם מה שגורם לקו הלסת שלנו לראה חטוב, לראות חטוב, מה שיכול הכי הכי לעזור לזה, זה בעצם השרירים של הלשון שלנו. הלשון שלנו היא מאוד מאוד קריטית בכל מה שקשור לקו הלסת, ולכן יש כל מיני תרגילים שאנחנו יכולים לעשות עם הלשון. אני לא עושה אתכם היום כאן תרגילים, תרגילי יוגה או תרגילים לחיזוק הלסת עם הלשון, או חיזוק, את החיזוק של האזור הזה. אני כן עושה אתכם עיסוי. בווידאו אחר אני אראה לכם. פשוט
זה מעורב בכל מיני תרגילים שגורם לפנים לראות ככה מעוותות בתרגילים שלהם, ובזמנו העליתי את זה עם קומיק, בגלל שזה לא נוח לי לראות את כל ההוצאת לשון האלו, וקיבלתי הרבה כל מיני קומיקס כאלה מכוערים, אז פשוט החלטתי שכרגע לא בא לי לשתף. אבל בהמשך אני אראה לכם איך כן אנחנו יכולים לעשות את התרגילים האלו בלשון, על מנת לתחזק את כל האזור. אז כרגע לגבי העיסוי, איך אנחנו עושים את זה? בעצם, אם אתם תקחו את האצבעות שלכם, ואתם תרגישו את קו הלסת, אתם תרגישו שבעצם יש כבר נקודות שומן שמתחילות להגיע לאזור, אתם תרגישו כל מיני, זה לא חלק, אתם תרגישו כל מיני טיקים כאלו, נקודות שומן שכבר קיימות כאן, אוקיי? אם אתם טיפה מעל קו הלסת, אם אתם טיפה מתחת לקו הלסת, אם אתם בקו הלסת ממש, אתם כבר תרגישו שהשומן מתחיל להגיע לאזור הזה, אם אתם כמובן בגילאים המתקדמים, כמו שלי, שזה תכף 49, ובעצם כאשר אנחנו מרגישים את האזור הזה, אנחנו כבר יודעים ששומן מגיע, אז אנחנו רוצים כרגע, אוקיי, אתם לוקחים פה את האצבעות, אנחנו בעצם נותנים מתיחה של האזור, אנחנו ממשיכים למתוח את האזור, אתם קורא פה עם האור הזה. כל הזמן, יש אור, אין אור, רגע אני אסדר את זה. זה עושה לי כאב ראש. האור ירד. אז אנחנו עושים פה את העיסוי הזה, ככה. עכשיו, אנחנו לא יכולים להגיע עם האצבע עד לאזור הזה של החיבור שקו הלסת עם האוזן, כי באזור הזה בעצם, אם אתם תיגעו בו בעדינות, אתם תראו שכאן, באזור הזה, כבר אין עצם. יש פה אזור יותר טנדר, יותר רגיש, יותר עדין, יש פה יותר מערכת עצבים. אוקיי, אז תרגישו שיש פה יותר גידים, לא עצם קשה כמו בלסת. אוקיי, ובגלל זה באזור הזה אנחנו לא רוצים להפעיל הרבה כוח. אוקיי, אנחנו כן רוצים לעשות עיסוי הדין של האזור פה, וכמובן אנחנו שוב נרד למטה בניקוז לימפומי. אז אנחנו בעצם, כאן אנחנו כן נפעיל כוח, אוקיי? אנחנו אפילו נעלה, אנחנו נפעיל נעלה 3 סנטימטר, אוקיי? 4 סנטימטר למעלה, צורה כזאת, אוקיי? אבל אנחנו לא נמשוך את זה עד לכאן. כשאנחנו נגיע לכאן, אנחנו פשוט נעשה עיסוי עדין ונרד מטה. אם אתם מרגישים קצת סחרור קל, כמו שאני מרגישה עכשיו, פשוט לשתות מים, מאוד הגיוני. אתם פשוט מתחילים פה ניקוזים לימפומיים, אתם מפעילים פה הרבה מערכות עצבים, ובכל האזור הזה אתם מביאים כל הדם פה לאזור, וזה מצוין, וסימן שזה עובד. אז הכל בסדר, פשוט לשתות כוס מים, להירגע, לקחת הפסקה, ופשוט תחזרו לזה עוד יומיים שלושה, אבל לא לשכוח, לפחות פעם בשבוע. אז יאללה ביי, ונתראה בסרטון הבא. לא לשכוח, הם נמצאים באתר, בשבילכם, אני חושבת שכולם נמצאים באתר, יכול להיות שסור מביב לא, פשוט תבדקו את זה. אז יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.